ערב טוב לכולם, מה שלומכם? אנחנו מחכים שיצטרפו אלינו ללייב לשמוע את השיעור שלנו היום. אנחנו רואים שכבר מתחילים להצטרף אלינו. ערב טוב לכולם. אני רותי בן אריה. השעות מגיעים אלינו. רגע. נפנים את האנשים. היי, שלום לכולם. לפני שאנחנו נתחיל, באמת אני חייבת להגיד שאני שוב מתרגשת להיות כאן. אנחנו מצטרפים אלינו עוד אנשים. נחכה עוד קצת. טוב, אנחנו נתחיל, כי אמרנו בשבע, מי שיצטרף אלינו עוד יוכל להקשיב לדברים. קודם כל, אני מקווה שנהניתם בשבוע שעבר, הייתה לנו פתיחה של המפגשים, עם הסבר קצר על המבנה האנרגטי, והתחלנו עם הגוף הפיזי. הייתה לנו גם תרגיל קצר, להרגיש את הגוף, לשחרר מתחים. היום אני רציתי לדבר איתכם על נתחיל עם ההבדל בין מודעות עצמית ומודעות רוחנית. תמיד אני אומרת שהקורסים שלי הם באמת קורסים של מדיטציות מונחות ומיסטיקה גבוהה, ואני מלמדת מודעות רוחנית. הרבה פעמים שואלים אותי מה זה, מה ההבדל? כי באמת לפני 20 שנה או יותר, באמת עסקנו הרבה במודעות עצמית. היום בתהליכים שאנחנו עוברים היום, אנחנו כבר מדברים על מודעות רוחנית. ומה ההבדל ביניהם בעצם? מה זה מודעות עצמית ומה זה מודעות רוחנית? כשאני מתייחסת למודעות עצמית, המקור של הדברים, למרות שלפעמים יש תרגילים שהם די דומים, אבל המקור של הדברים הוא שונה לגמרי. מודעות עצמית בעצם, השורשים שלה הם נושקים או קרובים מאוד לתהליכים פסיכולוגיים שאנחנו עוסקים בהם. שהם בעצם מנסים להבין את התנהלות החיים, תפיסת העולם, הצורה החשיבתית שלנו, דרך המציאות הפיזית שלנו. מה זאת אומרת? אנחנו מנסים להבין התנהלות שלנו, ראייה שלנו, דרך מה שאנחנו מכירים מהעולם הזה. בדרך כלל מדברים על שנות הילדות, השנים הראשונות, שבהם די מתקבע תפיסת עולם, התפקידים שלנו, מהי התפקידי הילדות שלנו, ואיך אנחנו משחזרים אותם כל הזמן בחיים האלה, כעצמי בוגר. זאת אומרת, בשנים הראשונות יש איזושהי תפיסה לגבי העולם, לגבי המציאות, ואחרי זה אנחנו יצרנו לנו איזושהי תפיסת עולם, ולפי זה אנחנו מתנהלים, מבינים או מפרשים את המציאות שאנחנו רואים. כי הרבה פעמים הדבר המשמעותי יותר זה הפירוש שלנו, זה לא באמת מה קורה לך בחיים, אלא איך אתה תופס את הדברים ואיך אתה משפיע ומתרגם אותם לעצמך. לעומת זה, כשאנחנו מדברים על מודעות רוחנית, אנחנו, השפה שלנו או המקור שלנו הוא הרבה יותר רחב. אנחנו לא מדברים רק על התפיסה הכרתית. תפיסה הכרתית זה התפיסה שלנו ממה שאנחנו מכירים בתוך העולם הפיזי, אלא אנחנו מדברים על תפיסה ישותית או תפיסה נשמתית, זאת אומרת, אנחנו מבינים שהמקור, הפירוש שלנו למציאות של החיים, היא לא קשורה רק לחיים האלה כאן.
פעם אולי היה קשה לדבר על זה, אבל היום זה כבר מאוד ברור, שחוויית החיים שלנו כאן, השיעורים, ההיכרות, התפיסה שלי, היא לא נובעת רק ממה שקרה לי בחיים הפיזיים האלה כאן. להפך, הדברים הם הרבה יותר עמוקים והרבה יותר שורשיים בתוך מהות הנשמה שלנו, האישות שלנו. זאת אומרת, חלק גדול מהמקור של הדברים שקורים לנו כאן, המקור שלהם הוא בכלל מחיים קודמים, ואנחנו מתוך השיעורים שחווינו, מתוך הדרמות שלנו, זה לא רק קרמות, אנחנו לא באים לפה רק לשיעורים, אלא גם לייעוד רוחני, אלא מתוך הדברים שלא סגרנו, הדברים שאנחנו באים לחוות בתוך העולם הזה, הבחירות שלנו שנוצרו לפני שנולדנו, אנחנו יוצרים לנו כאן איזשהו מסע, והמסע הזה ברובו מורכב, השורשים שלו הם בכלל לא מהחיים האלה כאן. זאת אומרת, אם אני פגשתי אדם או פגשתי איזשהו שיעור בחיים, אם זה בריאותי, זוגי, אם זה, לא יודעת, כסף, לא משנה, כל אחד עם השיעור שיש לו, המקור שלו הוא בכלל לא מכאן, הוא מקור הרבה יותר עמוק. ואם אנחנו לא נסתכל על כל הפאזל כדי להבין את מהות החיים שלנו, הראייה שלנו היא מאוד מאוד חלקית. כדי להבין את כל מערכות היחסים שלי, או את כל השיעורים שלי כאן, רק מהחיים האלה כאן, זה כמו לנסות להבין פאזל, ויש לי רק קוביה אחת, יש לי רק חלק אחד, ואני חושבת שאני רואה את כל התמונה, וזה מאוד מאוד חלקי. זה לא שהחיים האלה כאן לא משפיעים על תפיסת העולם שלנו, והראייה שלנו, בצורת החשיבה שלנו, ברור שאנחנו מושפעים, מהמסרים החברתיים, מהמקום שנולדנו, מהאנשים שסביבנו, מהבית שגדלנו, מחוויות שחווינו כאן, אבל השורשים שלהם הם הרבה יותר עמוקים. מכיוון שגם את ההורים שכאן אנחנו פוגשים, או הבן זוג שלנו, הבוס שלי, או השכן שלי, או הילדים שלי, יש לנו את המערכת קרמטית הרבה יותר עמוקה, והשורשים נוצאים שם. לכן, כשאנחנו מדברים על מודעות רוחנית, זה מודעות שמשלבת כמובן, גם את המודעות העצמית, אבל ההבנה שלנו, השורשים של הדברים, הם הרבה יותר עמוקים. זאת אומרת, אנחנו משלבים ידע או כלים שבאים גם מעולם הרוחני, ממיסטיקה ומהוויות קודמות יותר, כדי לפתוח את התת מודע, להרחיב אותו, להרחיב את הפריזמה של ההסתכלות על החיים, כדי לראות את הדברים ממקום אחר. להבין את השיעורים ממקום אחר, להבין מערכות יחסים, לדעת להסתכל על דברים שחוסמים אותנו לא רק מהמציאות הפיזית. ואז היכולת שלנו באמת לעשות שינוי הרבה יותר עמוקה. אם אני אומרת דברים ואתם לא מבינים, אתם יכולים לרשום לי, הנה יש לי משקפיים היום, שמתי כאן שאני אוכל לקרוא, אתם יכולים לכתוב, אני הבנתי שאם אתם כותבים אני יכולה לראות ואז אני יכולה גם להגיב. אז זה היופי של הלייב, אז אם יש משהו שאתם רוצים לשאול או להרחיב, תכתבו לי, אני אנסה לקרוא ואני אנסה להרחיב או לגעת בנושאים שאתם רוצים שאני ארחיב עליהם. לכן התהליכים שאנחנו עושים, אני חוזרת לנושא שלי, לכן התהליכים שאנחנו עושים במודעות רוחנית, הם הרבה הרבה יותר עמוקים, הם גם הרבה יותר קלים, כי קל יותר לשחרר דברים כשההבנה שלנו היא שאנחנו לא יכולים לתרגם את הדברים רק מהמציאות הפיזית. זאת אומרת, אם מישהו נגיד פגע בי, אני מבינה שהקשר בינינו הוא לא סתם, מישהו מאוד מפעיל אותי, אני מבינה שהקשר הזה הוא לא סתם, הוא לא נוצר רק מהחיים האלה כאן. אני מבינה שהקשר שלנו הרבה יותר עמוק. אז לפעמים אולי קל יותר לסלוח, כי אני מבינה שאולי המשמעות של הדברים הם יותר עמוקים, נגיד, אולי אני מאוד פגעתי בו בגלגול קודם, והיום אני רואה את ההתנהלות של הדברים מרובד אחר. או בהבנה שלי, אני מבינה שההתנסויות שלי הם לא רק מכאן, אז קל לנו יותר לשחרר דברים או להתמקד קדימה ולא להתעקע אחורה. כי הרבה פעמים יש לנו נטייה מאוד להתעקע בשורשים של הדברים. להתעקע בילדות, להתעקע בדפוסים שקרו לי, להתעקע בכעסים באנשים או בפחדים או בכל אחד מה שמעסיק אותו, ואנחנו בעצם מתעסקים לא בפתרונות אלא במקורות שהם גם כן לא רלוונטיים, אנחנו נתקעים שם. ואז אנחנו בעצם חוזרים כל פעם על אותו דפוס, אם זה לנושא או אם זה עם אדם מסוים.
ולכן לפעמים כשאנחנו מצליחים להרחיב את היריעה או את ההתבוננות או את ההסתכלות שלנו על המציאות, היכולת שלנו לראות פתאום תמונה נכונה יותר, רחבה יותר, היא הרבה יותר גדולה. והרבה פעמים דברים שנראים לנו אולי שליליים, הם יכולים להיות לנו מאוד חיוביים. אז אנחנו לא תמיד יכולים לראות את כל התמונה רק מחלקי קטן, רק מפאזל אחד להבין את כל התמונה. עכשיו, זה לא שהדברים נסתרים לנו. אני יכולה לגעת, להיכנס לתת מודע, ואני יכולה להבין הכל. אבל כשאני מאפשרת לעצמי לפתוח את הדברים, היכולת של לשחרר, ללכת קדימה, להתחבר באמת לתיקונים ולעשייה יותר מבורכת היא יותר גדולה. אנחנו יכולים להתחבר לכוחות התודעה שלנו ולא להישאר רק ברמה הנמוכה של ההכרה, ואז היכולת שלנו לעשות שינויים, לצנר אנרגיה, לעשות תהליכים, לעשות תיקונים, הרבה יותר גדולה. אני אומרת, אם דיברנו על זה, אבל אתם בטח שואלים מה ההבדל בין הכרה לתודעה, כאילו מה, על מה אני מדברת בעצם. אז לכל שפעמים אני חוזרת לדברים, אני מדברת בכל כך הרבה מקומות, שאני כבר לא זוכרת איפה אני אומרת את הדברים. הכרה היא חלק מהתודעה, אמרנו. הכרה היא חלק מאוד קטן מהתודעה שלי. התודעה שלי זה בא מתוך הישות הרוחנית, וכשאני נולדת לכאן, דיברנו על האנרגיות הפיזיות, אנחנו לתוך הישות שלי, בחלק הרוחני של התודעה, נוצר חלק שקוראים לו הכרה, הוא מאוד קטן מתוך התודעה שלי, הוא מאוד מצומצם מתוך התודעה שלי, והמטרה שלו לעזור לי בתוך העולם הפיזי. הישות הרוחנית שלי חייבת להצטמצם כדי להיוולד בתוך מימד ארצי. ולכן כשאנחנו פוקחים את הבוקר, אנחנו עובדים עם כוחות ההכרה, הכרה המודע, מה שאני מכיר, מה שאני רואה. אני עובד דרך החלק הקטן של התודעה שלי. אבל בתהליכים רוחניים אנחנו יוצרים איזון, או חיבור, או קישור בין התודעה להכרה, ואז הידע מתוך התודעה מצונר לתוך ההכרה. ההכרה שלי מתרחבת, היכולות האנרגטיים שלנו מאוד מתעצמות ומתרחבות, ואנחנו יכולים להכיל ידע, הבנה, אם זה ברמה של תקשור, או ברמה של אנרגיה, או ברמה של שליטה על מציאות בצורה הרבה יותר גבוהה. תחושה שלנו היום אולי שהמציאות שולטת עלינו, יוצרת לנו את התפיסה שלנו, ובמודעות רוחנית ההבנה היא הפוכה. אנחנו שולטים על המציאות שאנחנו יוצרים את המציאות שלנו. ואם אני יוצרת מציאות, אני יכולה להגיע לשינוי מציאות, ולהביא את עצמי למציאות נעלה יותר לפי מה שאני רוצה, באמת ליצור שינויים. לכן אנחנו מתחילים היום בתהליכים רוחניים, במודעות רוחנית, שהיא הרבה יותר גבוהה ממודעות עצמית, מכל מיני קורסים שעוסקים שהם גם נפלאים, אבל הם מאוד חלקיים. אנחנו צריכים להבין את זה. כי אם היום יש לי בעיה, נגיד, עם נושא של זוגיות, ואני אנסה לחפש את המקורות שלהם רק מהחיים האלה כאן, אני לא אגיע לשורש. כדי להגיע לשורש של הדברים, אני צריכה להבין שהמקור שלי בקושי של זוגיות נובע מגלגולים קודמים. לא תמיד חייבים להגיע לגלגולים קודמים. אנחנו יכולים לטפל בבעיות מפה קדימה ברובם, אבל ההבנה צריכה להיות שהשורשים הם בכלל לא מהחיים האלה כאן. לכן אנחנו לא צריכים לחפש את התשובות רק מהחיים האלה כאן, אלא ממקורות יותר קודמים. וזה חוויה. כאילו, שחזור גלגולים, אם אנחנו רוצים להיכנס למקום הזה, זה אחד הדברים המרתקים שיש. כאילו, איך אני תמיד אומרת, סרטים טורקיים הם פריירים, לעומת התסריטים שאנחנו מעלים בשחזור גלגולים, אז זה נכון. אבל זו חוויה מאוד מאוד מרחיבה דעת. פתאום אתה מבין דברים על עצמך, על מערכות יחסים, על קשרים שיש לך בחיים האלה כאן ברמה אחרת. והמטרה שלנו כמובן היא לעשות שחרור מהמקום הזה, לא להישאב לסיפורים שהיו שם שהם מרתקים. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלי, ויש שם הרבה סיפורים נחמדים של שחזורי גלגולים, שפתאום נותנים לנו הבנות מאוד גדולות על החיים ועל המציאות. אבל החוויה הגדולה ביותר זה באמת לעשות את זה עם עצמך. שנייה רגע, אני אעזוב את הנושא הזה, רק אני חייבת להתנצל בפניכם, רגע, אני עובד את זה שזה לא יעשה לכם הרבה רעש.
כשאנחנו עוברים לפעמים חוויות מאוד מרגשות או משחררות, אז יש איזה ביטויים פיזיים. אני כנראה הלייב היה לי די חזק שבוע שעבר, ברמה הרגשית שלי, כמובן גמרתי אותו, והייתי ישר חולה, מצוננת. כמובן שזה לא פיזי, זה מגיע למקום רוחני, שמחתי שאני באמת מתמודדת עם איזשהו שיעור שהוא קשה לי, אז אני עוד קצת מצוננת. אז אתם תסליחו לי מדי פעם, אני קצת עושה איזה שם הפסקות כאלה. נחזור לענייננו. Okay. אז אמרנו בעצם שמודעות רוחנית בעצם נוגעת בשורשים עמוקים יותר. היא מכילה את המודעות העצמית של הגלגול הזה כאן, אבל היא מבינה שההקשרים הם הרבה יותר רחבים, גם במקור של הדברים וגם בפתרונות של הדברים. פתרונות של הדברים הם לא רק רציונליים, הם לא רק רגשיים או מנטליים, אלא כמובן גם רוחניים. ואז אנחנו גם יכולים להשתמש בכלים רוחניים, בתהליכים רוחניים, באנרגיות, בהילינג רוחני, כדי לעשות שיעורים וכדי לשחרר דברים. כמו הטכניקה של המרכבות, שהיא כמובן המקור שלה הוא רק רוחני, וההילינג שלה הוא עוצמתי ביותר, והתהליכים הרוחניים שלה מאוד מאוד גבוהים, שאתם כמובן מוזמנים לבוא ללמוד, אני מאוד אשמח לכל מי שיצטרף לזה, זה בעצם המטרה שלי להפיץ את המרכבות. אז אנחנו חוזרים לשיעור שלנו להבדלים בין מודעות רוחנית ומודעות מודעות פיזית הכרתית, או תהליכים שאנחנו עושים דרך מודעות עצמית ומודעות רוחנית. יש איזה שהם שאלות עד עכשיו, מה שלא יעבורו, מוזמנים לכתוב לי. האם אני צריכה אולי להעלות את זה? אוקיי. לומדת, לומדת. חוויה. כשאנחנו דיברנו בשבוע שעבר על האנרגיות הרוחניות והפיזיות, זה בא ממתוך המקור הרוחני כמובן, כדי להבין שכדי להרגיש את עצמי כעצמי שלם או לשלוט על עצמי, מתוך מודעות שלמה זה כמובן במקום שאני מאחדת, אנרגיות רוחניות ופיזיות לשלמות אחת. זאת אומרת, אצל רובנו יש איזשהו נתק בין העולם הרוחני והפיזי, כאילו זה שני מישורים שהם משיקים, אחד משפיע על השני, אבל הם עדיין לא מחוברים או לא מאוזנים, נגיד, בצורה כזאת. אנחנו בתהליך של מודעות רוחנית בעצם מנסים לאחד או לחבר את כל האנרגיות לשלמות אחת. ואז בחוויה שלך באמת בחיים, זו תחושה של שחרור מאוד גדול, כי כל ההיבט וכל ההסתכלות על המציאות של החיים שלך, לטוב ולרע, אולי גם אין רק טוב ורע, יש שפיטה שלנו לגבי ההשלכות של הדברים טובים ורעים, אבל אנחנו בודקים את המציאות של החיים שלנו באמת מתבוננות הרבה יותר מאוזנת, או הרבה יותר עם פרספקטיבה, הרבה יותר נכונה וגבוהה. אני מתארת את זה כאילו בקורסים שאני אומרת, אם אני חווה את החיים שלי, כאילו החיים שלנו נגיד כמו משחק, משחק שח, אם אני חווה את עצמי ברמת החיילים וקורא לי משהו, אכלו אותי או משהו, כל דבר נראה לי סוף העולם, כי הוציא אותי מהמשחק, הכל נגמר. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לראות דברים, להתבונן, להסתכל על, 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 על החיים שלנו, פרספקטיבה גבוהה יותר. כשאנחנו מסתכלים מתבוננות רוחנית, אני באמת רואה את המהלך, רואה את המשחק של החיים, אני רואה אלטרנטיבות אפשריות, אני מתחילה לנהל את הדברים, כדי להביא את עצמי למקומות שאני רוצה להגיע אליהם, ולא תחושה שאין לי אפשרות או אין לי פרספקטיבה לראות את כל המציאות שלי. זה לא שבמודעות רוחנית אני כל היום יושבת ועוסקת בתקשורים, או מנסה כאילו רק להבין את החיים, או... לא, אנחנו חיים את החיים שלנו באהבה רבה ובשמחה רבה, וכשיש שיעורים, אני לא פוחדת מהם, אז אין לי גם פחד משיעורים, כי אתה יודע שברגע שיקרה לך משהו במציאות, יהיו לך את הכלים להתמודד איתם, אז אין לנו טעם להיות בפחד או בחרדות או בדאגות בתוך החיים שלנו. אנחנו פשוט חווים, קמים בבוקר, חווים את החיים שלנו, ו...
עם איזשהו חיבור פנימי, עם שמחה פנימית, ועכשיו אוכל להתמודד עם החיים, מה יקרה לי היום, עם מה אני אתמודד, מה יהיה לי, מה החוויות שיהיה לי. ולפעמים גם חוויות שהן מאוד מאוד נראות לנו מאוד קשות, בסופו של דבר יכולות להיות לנו כאלטרנטיבה, או כדבר שקרה לנו שהוא מאוד טוב לנו, לא תמיד זה כל כך רע. ואני אוכל לתת לכם הרבה סיפורים לזה, גם סיפורים אישיים, למה לא? זה כיף, כיף לספר אותם. נגיד, לפני שעברתי לבית עובד, גרתי במודיעין. מקום מאוד, היה לי מאוד טוב שם, לא שהיה רע, היה מאוד מאוד מוצלח. וכמובן שגם שם אני למדתי ועסקתי בקורסים רוחניים, בלימוד של כל מיני טכניקות והתרחבות רוחנית למיניה, קורסי מודעות, פרח החיים, תקשור, שחזור גלגולים, פרח החיים ב', תקשור ב', רייקי, סייקן, קרונה, הרבה דברים. עסקתי בהם והיה לי מהם, עדיין יש לי ממנה מאוד גדולה. והיה לי מרכז מאוד גדול, באמת, באו אליי המון תלמידים, לא רק ממודיעין, מכל הארץ, אפילו לפעמים היו לי תלמידים מחו"ל, שהיו מגיעים אליי. והיה לי מאוד טוב, שעמד כדי כך שאפילו קניתי עוד בית לידי, שחשבתי שם גם ללמד ולהפוך אותו למרכז. כאילו, היה לי מאוד מאוד נחמד שם, היה לי מאוד טוב, ויש לי הרבה תלמידים משם, ואני תמיד מתגעגעת אליהם, והם כולם מוזמנים באהבה רבה אליי. ואז התחילו לי בעיות עם שכן, שהיה בטכני, זה כאילו היה חניות ושטויות, אבל זה באמת היה לא הסיפור, כי זו לא היה הסיבה, אבל התחיל להיות לי קושי שם, עם השכן, ובעלי רצה שנעבור, עכשיו זה לא פשוט, אתה מקים עסק, לא תמיד קל לך לסגור אותו, לעבור למקום אחר, זה להתחיל את הכל מההתחלה. ובזכותו, כן, בזכותו, כן, החלטנו שאנחנו עושים מעבר, התחלנו לחפש מקום אחר להיות, וככה הגענו לבית עובד שזה גם, ככה הסיפור בפני עצמו, הסתובבנו לאן לעבור, חשבנו ליפו, ירושלים, בא לי עובד באזור כאן, אז הסתובבנו כאן. ואז יום אחד, בא לי אמר, אולי לא נעבור לתל אביב, ליפו, אולי נעבור למושב ונבנה שטח ונבנה לנו בית כמו שאנחנו אוהבים. יש לנו אהבה מאוד גדולה לדברים עתיקים, ישנים, סגנון כזה. ואז עשינו סיבוב, ואז עברנו בין מושבים, הגענו לבית עובד, בעלי אומר לי, בואי אני אראה לך את המושב, אין לנו סיכוי למצוא כאן משק, כי לא מוכרים, וגם אם ימכרו זה בטח לא בתקציב שלנו, אבל בואי נעשה סיבוב. עשינו סיבוב, הראה לי את המושב בין מושבים אחרים, ואמרתי, מה שצריך להיות לי יהיה. הגעתי הביתה, פתחתי את האינטרנט, מי שמכיר אותי יודע שאני, ובטח אז, לא בדיוק חברים טובים, אבל משהו הוביל אותי לפתוח את האינטרנט, לחפש, והדבר הראשון שעולה לי באינטרנט, משק בבית עובד למכירה. ומחיר שנראה לי מחיר שאנחנו יכולים לעמוד בו. אני אומרת לבעלי, למה אתה אומר שאין משק בבית עובד? הנה יש. אז הוא אומר לי, מה, לא יכול? אמרתי, כן, הנה, תראה, יש פה רשום. אני אומרת לו, את המחיר, הוא אומר לי, בטח זה דולרים, זה לא שקלים. אמרתי, לא, את רשום שקלים. מתקשרים, השורה התחתונה היא בסוף שמצאנו את עצמנו כאן, כאילו משק באמת חיכה לנו שנעבור לכאן. אז זה היה טוב או לא טוב? יכולתי לכעוס, יכולתי לתרגם את המעבר לכאן כמשהו מאוד קשה, והרבה פעמים אנחנו מתרגם להגיד, אוקיי, אם המציאות מאותתת לי משהו, אנחנו צריכים לפקוח עיניי ולראות, אולי זה כן נכון לי. לא תמיד כל דבר שנראה לנו, שנכפה עלינו, שנראה לנו, שהוא דבר שלילי, הוא בסופו של דבר מביא אותנו לדבר שלילי, כי זכיתי, יש לנו כאן מקום מדהים, נהדר, אתם מוזמנים לבוא ולראות אותו, כיף לנו כאן מאוד. אז
זה מה שרציתי לדבר על הנושא של מודעות עצמית ומודעות רוחנית, שבמודעות רוחנית, כשאתה לא נופל בתוך השיעורים ואתה מאפשר לעצמך להסתכל על הדברים מגבוה, אתה מאפשר לעצמך לפתוח ערוצים ולמצוא לעצמך עוד אפשרויות, עוד דברים, שאיפים הרבה יותר נעלים ממה שאתה חושב. לבד לא היינו עושים, לבד לא הייתי עושה את זה. אבל המציאות זימנה לי דברים שבסופו של דבר הוביל אותי למקום מאוד טוב. שלבד לא הייתי אולי מגיעה לזה מתוך עצמי. אז אנחנו הרבה פעמים יכולים לתרגם דברים במציאות, ממקום של הסתכלות רק מהפיזי, ולמצוא את זה ממקום של הרבה כאב או תרגום לא נכון, או לדעת להסתכל על הדברים מרמה הרבה יותר גבוהה רוחנית, ואתה פתאום מגלה שיש דברים, סימנים, אנשים שאתה יכול לחשוב שהם אולי באים לך לשרת אותך כמשהו שיפגע בך, אבל יכול להיות שהם עושים לך שירות מאוד טוב. וההתבוננות הזאת מאפשרת לנו באמת לפתוח ערוצים. אני הרבה פעמים אומרת, הדברים לא עולים ויורדים באנרגיות. מי שעולה ויורד זה אנחנו. למה הכוונה? אנשים באים לתקשור, רוצים לדעת מה יהיה מחר. תגידי לי מה יהיה בעוד 10 שנים, אם מה שאני עושה הוא נכון, הוא ייפתח, הוא יצליח. אנשים חושבים שהדרך או החיים שלנו הם ליניאריים, הם קו אחד רציף. הם לא מבינים שהחיים שלנו הם רב אפשרויות. יש לך כאילו פוטנציאל אינסופי, ובכל ערוץ שאתה תזרום, אתה תפתח לך כל מיני דרכים, אתה יכול לבחור כאן, וזה יוביל אותך למקום מסוים, אתה יכול לבחור כאן, אתה יכול נגיד, אם אתה רוצה בכם להגיע מכאן לכאן, אתה יכול ללכת ישר, אתה יכול ללכת בכל מיני כיוון, אולי בסוף נגיע, אבל אנחנו נלך בכל מיני דרכים הכלכלות. כשאנחנו יורדים באנרגיות, אז אנחנו מתחילים להזרים את החיים שלנו בערוצים מאוד מאוד קשים. אז הכל הולך קשה. זה הולך קשה בבריאות ובזוגיות ובהצלחה שלך ובקריירה ובחלק הכלכלי אולי ובקשר עם הילדים, עם חברים, עם כל מה שאנחנו רוצים. ואנחנו מצפים שהמציאות תשתנה כדי שאנחנו נשתנה. זאת אומרת, לא, אתה חייב לעלות באנרגיות, אתה עולה באנרגיות, אתה פותח לך עוד אפשרויות, עוד דרכים, עוד כיוונים שאתה יכול להרחיב ולהגיע להצלחה הרבה יותר גדולה, מה שאתה רוצה. אז לכן התהליכים הרוחניים הם התהליכים החשובים כדי להביא את עצמנו לשליטה על מציאות. מה הכוונה לשליטה על מציאות? זה גם מושג שאני הרבה פעמים חוזרת עליו. מה הכוונה שאנחנו מדברים על שליטה על מציאות? אז כן, כשמו כן הוא שליטה על מציאות. החוויה שלנו שאנחנו לא שולטים עליה מציאות, היא באמת שאתה חי מצורה של רק תפיסה הכרתית, רק דרך המציאות הפיזית. אבל כשאתה מתחבר לכוחות תודעה, אתה מקבל יכולות באמת להבין שיש לך אפשרות לשנות מציאות ולשלוט על המציאות, להביא את עצמך למציאות אחרת. אני יודעת שאתם תמיים ואומרים, איפה היא חיה? היא לא יודעת שהחיים קשים וקשה, והנה יש לנו כל מיני מקרים קשים או מלחמות או כל מיני דברים במציאות. לא, אני לא מנותקת מהמציאות. יש דברים שסביבנו כל הזמן, לטוב ולרע. יש גם הרבה דברים טובים סביבנו, רק לא תמיד אנחנו מקבלים אותם אולי כמובן מאליו. חיים הם חיים. השאלה עד כמה אתה נותן לדברים האלה השפעה על המציאות שלך. על המציאות הספציפית שלך, יש לך יכולת לשלוט. ודרך זה אולי גם להשפיע על המציאות של אנשים שקרובים אליך, מיני משפחה, זוגיות, או דברים קרובים יותר. וכמובן אנחנו חלק גם מתודעה קולקטיבית, זאת אומרת, אם נולדנו בתוך חברה מסוימת, או מערך מסוים, נגיד אנחנו פה, אני שייכת ל... קהילה יהודית בארץ ישראל, אני חיה כאן את החיים של המדינה שלנו, אז אני יכולה להיות מאוד מושפעת מהאנרגיה הקולקטיבית שסביבי, תפיסת העולם שקורית סביבי, התשדרים של הסביבה, החברה שמה שהיא משדרת. אבל יש לנו אפשרות גם לעשות הפרדה, להתנתק, וגם להשפיע על הסביבה דרך התודעה שלנו, דרך האנרגיות שאנחנו שולחים גם לקולקטיב באמת להביא שינוי. זאת אומרת, אנחנו יכולים גם להתנתק מאנרגיות סביבתיות כדי לשלוט עליהן. וזה קורה דרך מודעות רוחנית. אני אתן כאן עוד כמה מושגים.
אנחנו מדברים על הרבה אנרגיות שמשפיעות עלינו, זה נכון. יש לנו צ'ימולד, כך קוראים לזה, הסינים קוראים לזה צ'ימולד, אנחנו היום נקרא לזה גנטיקה. אדם נולד, יש לו איזשהו פוטנציאל בגנים, בצ'ימולד שהוא נולד. אנחנו מושפעים מהחברה שנולדנו, במשפחה שנולדנו, אנחנו מושפעים בפנקשווי, באנרגיות שאנחנו גרים במרחב, נגיד הבית, העיר, איפה שאנחנו נולדים, זה משפיע על איכות החיים שלנו. יש הרבה דברים שמשפיעים עלינו, האוכל שאתה מזין את עצמך משפיע עליך גם. הצ'י שאנחנו מקבלים דרך ההזנה החומרית, הפיזית שלנו משפיע. הרבה דברים משפיעים עלינו. אבל ההשפעה הרוחנית היא מעל הכל. אם אנחנו באמת מחזקים את כוחות התודעה שלנו, היכולות שלנו באמת להשתחרר מכל מיני השפעות חיצוניות, הרבה יותר גדולות, ויש לנו באמת יכולת, לא רק להיות פחות מושפעים, אלא להשפיע יותר גם על הסביבה. אז גם אם נולדת עם צ'י מולד, עם פוטנציאל גנטי מסוים, הוא לא חייב להופיע, הוא לא חייב להתממש בתוך החיים שלך. הוא רק פוטנציאל כמו כל פוטנציאל אחר. ואנחנו יכולים להתעלות ולעבור על הדברים האלו, לרפא אותם. כמובן אם זה לא משהו שאין לי אפשרות להכיל בתוך הגוף הפיזי שלי, אבל אנחנו יכולים לשחרר דברים. חשוב להבין שיש לנו עוצמה מאוד גדולה. עוצמה מאוד גדולה. אנחנו רק צריכים לדעת להסכים קודם כל. ללמוד, להתחבר ליכולות האלה. אנחנו נכנסים עכשיו לעידן הרוחני, או כבר נכנסנו. ולכן היכולות האלה היום מתחילים להיפתח ולהתרחב. ערוצי האנרגיה שלנו מתרחבים. היכולות המוחיות שלנו מתרחבות. אנחנו יכולים היום לפתוח עוד אפיקים. הצ'קרות הרוחניות שלנו היום מתחילות להתאזן ולהתאחד עם הצ'קרות הפיזיות שלנו. גם יש מושגים שאתם לא מבינים, מה שכן צריך להבין שהיכולות שלנו היום הן הרבה יותר גדולות ממה שהיה פעם. החושים הנעלים שלנו היום הרבה יותר מפותחים ממה שהיה פעם. הראייה החושית, השמיעה החושית, השליטה הטלפתית שלנו הופכת להיות הרבה יותר ממוצע, השליטה החשיבתית שלנו נהיית הרבה יותר חזקה. אנחנו מתחילים להיות מאוד עוצמתיים, אנחנו תמיד היינו, אבל היום הידע הזה והיכולות שלנו מאוד נפתחות. אז כן, בואו נתחיל להתחבר, בואו נתחיל לעבוד בכלים רוחניים, להזרים אותם לתוך העולם שלנו, ואולי באמת ליצור קודם כל שינוי קרמטי בעצמנו, באמת שאנשים יתחילו להתחבר לייעוד רוחני, ופחות להתעסק עם השיעורים הרוחניים עם הקרמות שלנו, לשחרר אותם, ובאמת להתחיל להביא תהליכים רוחניים גם לקולקטיב, לעשות שינויים ברמות גבוהות יותר. כן, אנושות צריכה כבר לעבור. לעשות את השינוי שלה, הגיע הזמן. אספר לכם סיפור נחמד, כיוון שאין זמן, אז זה כבר נדבר במפגש אחר על מימד הזמן, אבל בתהליכים הרוחניים אנחנו בעצם מדברים שאין מימד הזמן, הוא רק בתפיסה שלנו הכרתית. ברמה הרוחנית הרי המימד הזמן לא קיים, ברמה אנרגטית, כמובן שממד הזמן הוא לא קיים, אנחנו יכולים לנוע במרחבים, ביקומים, התודעה שלנו היא מאוד רחבה, היא לא תלויה בממד של זמן ומרחב. אז בזמנו, לפני הרבה שנים זה היה, אולי 10-15 שנה, משהו כזה, ואחד מהקורסים של שחזור גלגולים שלימדתי, אמרתי, אני אעשה ניסוי. אנחנו תמיד בשחזור גלגולים הולכים לגלגולים כלבחול של העבר, אבל אם אין עבר והכל קיים בו זמנית, אנחנו יכולים גם לחוות עתיד. ואז עשינו שחזור גלגולים עתידי. זה היה נורא מעניין. כאילו בחרנו נושא ורצינו לראות מה עובר איתנו בעתיד גם. נכון שעתיד שלנו יכול להשתנות, כמו שעבר יכול להשתנות, אבל כאילו, לא משנה, עשינו באותה טכניקה שחזור עתידי. מה שרציתי לספר לכם, שכשראינו את העתיד, כשאני ראיתי את העתיד, כן, אז זה היה מעניין, כי העולם נשאר די דומה, אז אנחנו לא צריכים לפחד מאיזושהי אפוקליפסיה שתהיה כאן, או הרס של העולם. הוא אני כבר לא זוכרת על איזה שנה זה היה.
אני לא זוכרת, אבל יכול להיות שזה מופיע אצלי, התמלול של זה באתר, אני צריכה לחפש. בכל מקרה, עשיתי שחזור גלגולים עתידי. אז באמת, מה שהתקבל זה שבאמת העולם די נשאר כמו שהוא. רק שהיו פה אנשים ברמות תפיסה תודעתית שונה. זאת אומרת, יש אנשים שממשיכים לחיות כמו היום, ברמה הכרתית, חיים, שורדים את החיים, מתעסקים המון עם עצמם, עם החיים שלהם, מרחמים על עצמם, עצובים, כואבים, מביאים לעצמם לפעמים שיעורים קשים ומתגלגלים בתוך החוויה הזאת. ולעומת זה יש ישויות שנולדות לעולם הזה עם מוארות מאוד גדולה. זאת אומרת, יש להם יכולת של כניסה ויציאה רוחנית בתוך העולם הזה עם שליטה. אחד, כמובן, רוב האנשים לא מודעים לזה שהם חיים, כי אני חושבת שגם היום יש פה הרבה אנשים שחיים במודעות מאוד גבוהה, ואנחנו לא מודעים לזה, כי כולם נראים אנשים רגילים. אבל שם באמת היכולות הרוחניות מאוד גבוהות בשליטה של המציאות, וזו הייתה חוויה מאוד מאוד מעניינת. אז תדעו שהדברים הם מאוד מעניינים ומרתקים בעולם הרוחני. כדאי להיחשף אליהם. אין טעם יותר מדי להתעסק עשו לי, שעתו לי, לא כל כך מעניין, יש דברים יותר מעניינים מזה. אז ככה אני מנסה לפתות אתכם, לבוא וללמוד ולחשף, כי היום באמת המטרה היא באמת לאחד אנשים, לאחד כוחות, לאחד ידע, לעבוד בשיתוף, כי באמת ליצור כוחות נעלים בתוך העולם הזה. אז מה נעשה היום? בא לכם לעבוד קצת? היום אני רוצה לעשות לכם איזשהו תרגיל, ננסה איזשהו תרגיל. זה כמובן לא שחזור גלגולים מלא, ואל תפחדו, זה נורא חוויה כיפית, באמת. לא צריך לפחד מזה. תמיד אני אומרת, חוסר ידיעה זה הדבר הכי מפחיד. ידיעה זה תמיד דבר משחרר ומרחיב דעת. מכיוון שאמרתי שדברים שמפריעים לנו בחיים, הם לא מכאן, הם הרבה יותר עמוקים. המטרה שלנו בדרך כלל בשחזור גלגולים זה לא הסיפורים, אלא לעבור דרכם כדי לעשות שחרור. פה אנחנו רק ניגע באיזושהי הסתכלות קטנה, ובאמת שוב המטרה היא באמת לשחרר דברים משם, גם אם אנחנו לא מבינים, אנחנו כל הזמן אומרים שאנחנו מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות, די, להוציא את המקור הזה, ולפעמים מקורות יותר קדומים מגלגולים קודמים, לפעמים יותר קל לשחרר, כי אין לי שם כל כך את ההיבט הרגשי כמו שאני פה, בחיים האלה כאן יותר מדי נחזת ברגשות. אז אני רוצה שכל אחד, עכשיו תראו, אבל אני כן רוצה שיתוף ממכם. אם לא היום, אז מחר, מחרתיים, רק תכתבו לי מה חוויתם, מה ראיתם, לא חייבים להיחשף. אבל זה מעניין, מעניין אותי לדעת מה אם תראו, או תרגישו, או תחוו משהו. אז בזמן אני אסביר את התרגיל כמובן כרגע, ובזמן שנעשה, שבו לכם בנוח, מצאו לכם מקום נוח או משהו כזה, רק שתוכלו לשמוע אותי, אבל כדי שיהיה לכם באמת נוח לעשות את התרגיל. אני רוצה שתחשבו על נושא שאתם מרגישים שהוא מפריע לכם בחיים. זה יכול להיות נושא שהוא קשור לאדם מסוים, אם יש איזשהו קשר עם אדם מסוים שאתם רוצים יותר להבין או לשחרר אותו או לתקן אותו, אדם שמאוד מפעיל אתכם, או שזה יכול להיות לגבי נושא מסוים. נגיד שיש לי נושא בחיים שהוא, אני מרגישה שהוא אישו, הוא משהו שמפעיל אותי. זה יכול להיות זוגיות, אולי קשה להיכנס להיריון, אולי משהו כלכלי, שאני רואה שיש לי קושי בלהחזיק כסף, לתרגם כסף, או קושי במציאת עבודה, או קושי להכיל זוגיות, או קושי בריאותי, לא יודע, תחשבו על איזשהו נושא שאתם רוצים לטפל בו. אמרתי, זה יכול להיות לגבי נושא או אדם מסוים. אוקיי? קחו לכם רגע זמן, שימו לכם בתוך מול העיניים מה אתם רוצים לעבוד. אחד. לפעמים אנחנו חושבים על כמה דברים, וקשה לנו להחליט, לפעמים בשחזור גלגלים שבעצם קשורים, אבל כרגע אנחנו נעשה פה תרגיל לגבי משהו אחד.
כן? יש לכם איזה משהו? קשה, אה? קשה לבחור. יש לנו הרבה דברים שמעסיקים אותנו. אני אסביר מה התרגיל, ואז אנחנו נעשה אותו. ולכן. טוב, אז התרגיל הוא כזה. אני אכניס אתכם להרפיה, לשקט, עצמו עיניים, אתם בקשר כל הזמן עם הקול שלי, כמובן. כשאתם תהיו בהרפיה, אני כמובן אספור מ-10 עד 1, להכניס אותנו לעומק יותר גדול של ההרפיה, זה לא שאתם מאבדים שליטה, אתם כל רגע יכולים לחזור לכאן ועכשיו, אז אל תפחדו. אנחנו נכנסים להרפיה, ככל שתרפו יותר, זה יהיה לכם יותר טוב. קודם כל חשוב בתרגיל רק להבין, לא לחשוב, תנו לדברים להגיע אליכם. תוך כדי התהליך, אל תגידו, רגע, זה אני מדמיין, לא מדמיין, כן מדמיין, ראיתי את זה בסרט, לא ראיתי... לא לחשוב בכלל, מה שבא זה זה, אוקיי? אנחנו משתמשים גם בתמונות וגם בידיעה. מה זאת אומרת? יכול להיות שאתם תראו דברים, אבל גם הרבה אינפורמציה באה בידיעה. נגיד שאני רואה בית, אני רואה את עצמי עכשיו בחדר, אבל אני יודעת ש... בצד יש גם מדרגות ואני יורדת למרתף. זאת אומרת, תשימו לב שיש הרבה דברים שמגיעים בידיעה. אתם רוצים לדעת לכמה אתם? הדבר הראשון שעולה לכם בראש, אנחנו עובדים הרבה גם עם אסוציאציות. עולה לי בראש גיל 3, אז זה גיל 3. עולה לי שקוראים לי משה, אז אני משה. תשימו לב, אתם לא תראו את עצמכם. לא כמו שאתם היום, לא בשם שלכם היום, וגם אנשים שאתם מכירים לא יראו אותו דבר. אז אתם יכולים לראות מישהו, אבל אתם יודעים שזה מישהו שאתם מכירים מהגלגול הזה. אז אל תעלו ספק, הדבר הראשון שעולה לכם, אתם הולכים עם האינפורמציה הזאת. אז אנחנו הולכים הרבה עם אסוציאציות, הרבה עם ידיעה, וגם עם מראה, אם אתם רואים דברים. יש אנשים שאומרים לדמיין תפוח, הם רואים ישר תמונה של תפוח, אז יש כאלה שיש להם זה נקרא ראיית נסתר, הם רואים דברים. זה יכול להיות צבע, שחור לבן, אבל הם רואים. יש אנשים שיודעים, הם יכולים לתאר לי את התפוח, אבל הם לא רואים אותו כתמונה. זה לא משנה. זה לא משנה אם אתם רואים את הסרט או קוראים את הספר, מה שחשוב זה הסיפור עצמו. אז שימו לב לאינפורמציה שמגיעה בכל הערוצים. אם יש לכם, אם אתם רואים, אם אתם יודעים, אם אתם מרגישים, אם באינטואיציה עולים לכם דברים, אסוציאציות עולים לכם, תאספו את כל האינפורמציה הזאת כדי להבין מה קורה. אוקיי, זה הכלי, ככה אנחנו עובדים בכלי הזה. אז אני מכניסה אתכם להרפיה, ואני אומרת לכם, נדמיין שתראו מולכם דלת. על הדלת, אתם תראו שאתם רשום שם הנושא שבחרתם. זאת אומרת, תראו שרשום על הדלת הנושא שאתם רוצים לטפל בו. אנחנו מבקשים כמובן את ההדרכה שלנו, לגבי הדרכה אני מדבר על זה פעם אחרת, מה זה? אנחנו מבקשים את ההדרכה שהיא תוביל אותנו לגלגול או לגלגולים שהכי נכונים לנו להגיע אליהם כדי לשחרר את הנושא הזה משם. אתם פותחים את הדלת ואתם נכנסים לתוך מסדרון או חלל, לא משנה, אתם נכנסים לתוך מקום מסוים ואתם רואים מצד הימין שלכם כמו דלתות שקופות, דלתות מזכוכית, אתם מסתכלים בדלתות האלה. מאחורי כל דלת אתם תראו תמונה אחרת, מקום אחר, תמונה אחרת. אתם עוברים לאורך הדלתות, תבחרו לעצמכם דלת אחת שאתם רוצים להיכנס אליה. אתם נכנסים לתוך הדלת הזאת, אתם יוצאים מאיזשהו מקום. תנסו לשים לב מה אתם רואים שם, תזרמו עם התמונות, עם התחושות, עם מה שאתם מגלים, ככל שתאפשרו לעצמכם יותר להרפות, יותר להיכנס, יותר ידע יגיע אליכם. הדבר החשוב ביותר, מבחינתנו בתהליך הזה כאן, אחרי שאתם חווים, מקבלים את הידע, רואים דברים, גם אם לא תבינו את הכל, אתם יושבים שם, אתם מבקשים מהדרכה לשחרר את הגלגול הזה מתוך התודעה שלכם, ולעשות בו תיקון כדי לשחרר את הנושא שלכם בחיים האלה כאן. תנסו להבין איך הוא קשור לנושא שלכם, אבל גם אם לא תבינו, רק תחוו, תנסו לראות, לקבל ידע, ואחרי זה אתם תעטפו את כל הסיפור הזה, את כל המראות האלה בתוך כדור של אור, אתם תגידו שאתם מוכנים להרפות, לוותר, לשחרר, תנו לכל החוויה הזאת לצאת ממכם, תמלו אותה באור, תמלו אותה בחוויה מתקנת אתם יכולים, או פשוט לשחרר אותם, אתכם ממנה,
ותגידו לעצמכם שאתם מאפשרים לעצמכם לעשות את השינוי. שתרגישו שאתם מוכנים, תספרו מאחת עד חמש ואתם תחזרו לכאן ועכשיו. קצת מורכב, אה? אפשר לקחת אתכם לשיעור מתקדם, אבל למה לא? אנחנו אוהבים אתגרים, לא? אנחנו אוהבים להתמודד עם אתגרים. כמו שאני, עכשיו מתמודדת עם הלייב הזה. אז בא לכם להתחיל לעבוד? אז לא. קחו לכם תנוחה נוחה. שבו לכם בנוח. תעצמו את העיניים. תחשבו על הנושא שאתם רוצים לטפל בו. אמרנו נושא, אתם חייבים לבחור נושא. כי בלי נושא זה מאוד מורפל, אנחנו צריכים להיות מדויקים. תבחרו נושא אחד שאתם רוצים כרגע לעשות בו שינוי או לקבל הבנות, או לקבל ראייה יותר רחבה לגביו, או פשוט לעזור לשחרר אותו. גם בלי הבנה, לעזור לו להשתחרר מתוך החיים שלכם. אוקיי? אז בואו, אנחנו נשב בנוח. תעצמו עיניים. תשחררו את כל המחשבות. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. תגידו שאתם מוכנים לשנות, לשחרר, לוותר. תגידו שאתם רוצים ליצור שינוי או לקבל הבנות לגבי הנושא שבחרתם. תחשבו על הנושא שלכם. אנחנו מבקשים את ההדרכה שהכי נכונה לנו. שתהיה איתנו כאן, שתביא אותנו לגלגול שהכי נכון לנו להיכנס אליו, לעשות בו תיקון. הכל בסדר. תנשמו עמוק. פעם שנייה לנשום עמוק. ופעם שלישית לנשום עמוק. שוב. תגידו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות. שחררו את כל המתח מהרגליים, כפות רגליים, שוקיים, ירחיים. תרפו את הבטן, האגן, חזה, הגב. תרפו את הכתפיים, השכמות, הידיים, את הפנים, את האיברים בפנים. שחררו את כל המחשבות. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. נספור מ-10 עד 1. ולאט לאט תרגישו איך אתם רגועים ונינוחים יותר. הכל בסדר. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. כל בסדר. תחשבו על הנושא שלכם.
אנחנו קוראים להדרכה שהכי נכונה לנו, שתהיה איתנו כאן, שתעזור לנו להיכנס לגלגול שהכי נכון לנו להיכנס אליו, לעשות תיקון ושחרור ולתת לנו הבנות. דמיינו מולכם דלת. שימו לב לדלת, איך היא נראית. אתם יכולים לראות אותה או לדעת אותה או להרגיש אותה. זה אותו דבר. תבקשו לראות את הדלת שלכם. תראו שעל הדלת מופיע כיתוב עם הנושא שבחרתם לטפל בו. כשאתם רואים את הדלת, תפתחו אותה. תעברו דרכה, אל תפחדו. תראו את עצמכם נכנסים לתוך מסדרון. אתם הולכים במסדרון ומצד ימין אתם רואים דלתות שקופות. תסתכלו בהם. בכל דלת אתם תראו מקום אחר. אתם יכולים לראות או לדעת, זה אותו דבר. תגידו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות. תסתכלו על הדלתות מימין. תראו שם כל מיני מקומות, תמונות. תבחרו דלת אחת, לעבור דרכה. תפתחו אותה ותכנסו לאיזשהו מקום. שימו לב איפה אתם נמצאים. מי אתם? אם יש עוד אנשים סביבכם. תטיילו במקום הזה, תנסו להבין, לדעת. מה היה לכם שם? מה חוויתם? כל פעם שאתם מרגישים שאתם לא מצליחים, תגידו, אני מוותרת, אני משחררת, אני מרפה, אני מאפשרת להדרכה להוביל אותי. תאפשרו לעצמכם לקבל כמה שיותר ידע. שימו לב לידע שבא בתמונות, בידיעה. שימו לב לתשובות שבאות אליכם בטלפתיה. אל תחשבו, רק תקבלו. קחו לכם את הזמן.
תרגישו שאתם מוכנים. תגידו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות. אתם מבקשים מהדרכה לשחרר את הגלגול הזה ממכם. אתם רוצים לעשות בו תיקון. תמלאו אותו באור. תראו שכל המקום, כל האנשים, הכל מתמלא באור. אתם מתמלאים באור. תעטפו את כל הסיטואציה באור, כמו כדור של אור. ותנו לה לצאת. תראו את הכדור הזה עולה למעלה למעלה. בקשו מהדרכה לשחרר אתכם. כאילו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות. עד שהוא נעלם. כאילו שיש בכם את הכוח לשנות, לשלוט על החיים שלכם. אתם אחראים לחיים שלכם, אתם יכולים לשנות הכל. אתם בוחרים עכשיו לעשות שינוי, כי אתם ראויים לטוב ביותר. אתם מזמנים את הטוב עכשיו אליכם. תרגישו שאתם מוכנים. תספרו מאחת עד חמש. תפקחו עיניים. תחזרו לכאן ועכשיו. תנשמו עמוק. מקווה שכולם חזרו. מקווה שהצלחתם לראות דברים, להרגיש, לדעת. וגם אם לא, זה בסדר. זה עובר לתת מודע. אתם יכולים לנסות לחזור על זה עוד כמה פעמים. אולי תראו דברים אחרים, או מי שלא ראה, אולי הוא יראה או ידע. תנסו. להזיק זה לא יכול להזיק. אני אשמח אם יש מי שירצה לשתף אותנו, תכתבו לנו, שכולם ישמעו, יראו, או מי שרוצה לשתף אותי בפרטי גם כן מוזמן, ואני תמיד אשמח לענות ולעזור. וזהו, אני רוצה לאחל לנו שיהיה לנו שבוע נפלא, סוף שבוע נפלא. אני מצטערת שאני צריכה לסיים, אני תכף מתחילה פה ללמד. יש לנו יום ערב מרכבות, כולם מוזמנים להגיע תמיד. נשמח לראות כאן כמה שיותר אנשים. אז תקשיבו שוב, תעבירו, תשתפו, תגיבו, תכתבו לי.
ושיהיה לנו באמת ערב נפלא וסוף שבוע נהדר, ואנחנו נפגשים בשבוע הבא, ביום חמישי בשבע, כאן, בפייסבוק. אז שיהיה לנו ערב נפלא, ביי.